סרטן המעי הגס היא מחלה נפוצה ביותר, השנייה בשכיחותה בישראל, ומהווה גורם תמותה מוביל. הדרך היעילה ביותר להילחם במחלה היא באמצעות מניעה ואבחון מוקדם שלה. מהו סרטן המעי הגס? האם ניתן למנוע את המחלה? מה עם תסמיניו? כיצד ניתן להתרו בשלב מוקדם? ומהו הטיפול האופטימלי לחולים? על כך בסרטון הבא. שלום. סרטן מי הגז, אחד מהסרטנים השכיחים ביותר. זהו סרטן השני בשכיחותו אצלנו בארץ, אחרי סרטן השד אצל נשים וסרטן הארמנית אצל הגברים. שכיחות של סרטן מי הגז הולכת ועולה עם הגיל, וכ-90% מהמטופלים שלנו הם אנשים בגיל 50 פלוס. שכיחות שווה בין נשים וגברים. בעולם סרטן מי הגז הוא שכיח יותר במדינות המפותחות ופחות במדינות של העולם הש... השלישי. סרטן מי הגז זו התפתחות הופעה של גידול בתוך המעי הגז, חלחולת או רקטום. גידול בדרך כלל גודל לאט לאט, לוקח שנים להופעה של גידול. קודם כל על ידידית התקינה מופיע פוליפ. שיכול לגדול, ועם הזמן פוליפ שפיר יכול להפוך לפוליפ ממאיר, ואז לסרטן שיודע לשלוח שלוחות. חשוב מאוד, בגלל ההתפתחות האיטית של הסרטן, חשוב מאוד לאבחן אותו בשלב מוקדם. הדבר הטריקי הקשה באבחון של סרטן מהגז, זה שבשלב מוקדם כמעט ואין... אין תלונות, אולי קצת כאבי בטן, בחילה, ירידה במשקל, אנמיה, חוסר דם. בשלבים המתקדמים של המחלה, בן אדם יכול להגיע עד לשלשול ועצירות לסירוגין, ואם לא מטפלים בתופעות האלו, יכול להופיע עם חסימת מים. בשלב ראשון של המחלה, המחלה היא רק בידידית של המעי. וניתנת לריפוי על ידי ניתוח בלבד. בשלב שתיים של המחלה, כשהמחלה חודרת קצת יותר עמוק לדופן המעי, ריפוי הוא גם כן על ידי ניתוח ולפעמים תוספת של טיפולים כימיים. בשלב שלוש של המחלה, כשהמחלה כבר נמצאת בבלוטות לימפה סביב המעי, טיפול הוא בדרך כלל ניתוח. ובנוסף, טיפול כימי מסייע או אג'ומנט. ובשלב 4 של המחלה, כשישנם שלוחות או גרורות במקומות מרוחקים, טיפול במחלה הוא מורכב בדרך כלל גם מכירורגיה, גם מטיפולים כימיים, גם מטיפולים ביולוגיים. והחלטה לגבי הטיפול בכל שלב ושלב של המחלה, זוהי ההחלטה של הצוות מולטי דיסציפלינרי שכולל גם את הכירורגים, אונקולוגים, רדיאולוגים, פתולוגים, ובעזרת כל הצוות נבנית בדרך כלל תוכנית של הטיפול המתאימה לכל מטופל ומטופל בפרט. יש לציין שהיום גם בשלבים יותר מתקדמים של המחלה יש הרבה תרופות חדשות. תרופות חדשות כימיות וביולוגיות שמאפשרות uh, חיים לאורך שנים עם המחלה, כשמחלה הופכת כביכול למחלה כרונית. עדיף להיות בריא, ואם כבר לחיות במחלה, אז לאבחן אותה בשלב מוקדם, לעבור ניתוח, טיפולים נדרשים, ולהמשיך בחיים uh, נורמליים, לחזור לחיים בריאים.